מהשיר הזה החלטתי שאני רוצה להתחיל לחיות. שזה אחרי תקופה שהיית ביפן, ושמה הופעת במועדון ביפן בתור קוסם, בדרן, נכון? כן, הייתי עושה את הקסמים האלה עם האצבע, אתה מכיר, הכי מטומטמים. זה עובד על היפנים? מה? או, אנטוני דיו, הוקוני דיו, או, זה ככה על התגובות שלהם, כמו אנשים, זה, האמת היא עושה להם את זה עם המטפחת שאתה מחביא, כן? כן. ודברים הכי שטוטים, וגם היו נותנים לי לשתות, הייתי צריך לשתות, היה שם העניין. המאמסן, היא אמרה לי, תראה, אם הבן אדם מזמין אותך לשתות, אתה חייב לשתות הפוך ממנו. אם הוא שותה וויסקי, אתה צריך לשתות בירה. אם הוא שותה בירה, אתה צריך לשתות וויסקי, כי אז זה אקסטרה שלו. כן, ואז אני כל ערב הייתי עם הרבה משקעות, ואז בסוף הערב הייתי עומד ושר להם זוהר ארגוב.